שלום, סגן אלוף במילואים בועז קוקיה, אביו של סמל רון קוקיה, זיכרונו לברכה. שלום. תודה רבה שהגעת לאולפן למחשבה בשמחה, ציונית של אם תרצו. אתה תומך גדול של אם תרצו, ותודה רבה לך על זה לפני שאנחנו מתחילים את הראיון, וגם על כל הפעילות הנלווית שאתה עושה, גם בתנועה וגם כמובן פעילות מפוארת לטובת עם ישראל ונגד הטרור במדינה. ואני אשמח להתחיל את השיחה שלנו בשאלה שהיא עומדת היום על השיח, שהיא קשורה לחוק האזרחות גם. המחבל שרצח את רון, השם יקום דמו, היה סטודנט במכללת אשקלון. עבד בבית חולים בדואי. סורוקה. בדואי, בדואי, כן, מחבל. שלכאורה, אתה יודע, כל החיים היו לפניו. ואימא שלו הייתה פלסטינית. ואחד מהמניעים שלו, כנראה, לא כנראה, כמעט על בטוח, היה זה שהיה לו גם את שייכות, הזהות הפלסטינית דרך אמא שלו. בסופו של דבר זה עומד כמעט על אותו עיקרון של חוק האזרחות, כן? שזה לחבר בין משפחות ודברים כאלה. אני אשמח שתסביר לנו גם בעיניים שלך מה אתה חושב על חוק האזרחות, וגם כמובן הכל מתקשר לאותה נקודה בסופו של דבר. בהחלט, אני אסביר ממה שאחרי הרצח של רון, כמובן הכרתי את המגזר הבדואי על הצדדים הרעים שבו, והלאומניים שבו, כן. אבל הכרתי גם בדואים שמשרתים בצבא, ואני מעודד לך אגב, ויחד עם חטיבת הנחל שרון שירת בה, את הגיוס הצבא של הבדואים. אבל מההיכרות והתובנות של כל מה שקורה, כולל עם אגפים במשרד הביטחון, כולל עם רשות להסדרת הבדואים, כולל עם המשטרה, הגעתי להרבה מאוד תובנות, ואנחנו גם, התובנות האלה, אנחנו רואים אותם גם בימים האחרונים מה קורה. אוקיי. אז יש תופעה של פוליגמיה אצל הבדואים בנגב, ואז מתוך 3-4 נשים, יש אחת הנשים, הם לוקחים בדרך כלל גם פלסטינית, גם לגוון להם את העניין, גם הנדוניה יותר זולה, המוער יותר זול, ויש מתוך 300,000 בדואים בנגב, שגדלים בצורה אקספוננציאלית, הגידול אוכלוסית בגלל הפוליגמיה, 15-20 ילדים, יש כ-5,000-6,000 נשים פלסטיניות, שכבר יש להם ילדים ונכדים. זאת אומרת, אני מעריך שמתוך כ-300,000 תושבים, בערך 80 או 100 אלף הם עם כאילו דם פלסטיני או זהות פלסטינית בנגב. וזה מביא לבעיה לאומנית קשה מאוד. וזה כאילו הקרנה הפלסטינית דרך אגב, שנכנסת לתוך ישראל. התופעה של אחמשים, איחוד משפחות, שזה okay, חוק האזרחות. נכון. התופעה של אחמשים, היה תופעה כזאת בשנות ה-80 ושנות ה-90, שהוא חוקק חוק כדי לבלום את זה ב-2003. אבל מה קרה? אחרי כל כמה שנים בגץ כל הזמן, כמו שהוא עושה הרבה עם המסתננים מאפריקה, הוא פשוט חורר, הוא הוציא כל מיני פסיקות שחוררו את החוק הזה, והתופעה הזאת למעשה נמשכת. והגענו דרך אגב בחוק האזרחות, וכשקמה הממשלה הרעה הזאת עם רע"מ, והילד שקד רצה להאריך בעוד שנה, כל שנה היו מאריכים את החוק הזה. הוראת שעה. אני אמרתי שרון נרצח על ידי בן של שבחי, אני אמרתי לא לתמוך בחוק הזה, שהיא תתכבד הילד שקד במקום ללכת למנסור אבס, ולתת לו ייחודי משפחות מתחת לשולחן בשביל עוד שנה, תעשה חוק יסוד הגירה. והיא לא רצתה לעשות את זה. ולכן נפל החוק, זה סך הכל היה מאריך בעוד שנה, זה לא היה נותן שום פתרון. אני, שבני נרצח משבחית, לא רציתי שיאריכו בעוד שנה את החוק שאין לו שיניים. זה חוק שאין לו שיניים. ולכן הפתרון הוא שהקואליציה תתכבד לשבת עם האופוזיציה, שתציל אותה מהמפלגות הלא הפוסט-ציוניות ואנטי-ציוניות בתוך הקואליציה. שזה רם, זה מרץ, ואפשר גם מפלגת העבודה היום להכניס אותו לתוך הסיפור הזה. אלה מפלגות פוסט-ציוניות, וכמובן רם היא בכלל אנטי-ציונית תומכת מחבלים. אז זה בנוגע לחוק האזרחות, שהפתרון שלו צריך להיות חוק שיסוד, שבגץ לא יוכל לחורר אותו, ויעשה סדר עם כל נושא, וימנע את איחוד המשפחות הזה. רוצים איחוד משפחות? שילכו לרשות הפלסטינאית, ילכו למדינות ערב. אחרת אנחנו נוצף פה במאות אלפים של מתאחדים, והצביון הלאומי, הדמוגרפי שלנו, ייפגע. עכשיו, זה מתקשר גם למהומות בנגב ולאמנות הערבית. תופעת השבחים, הרי ישראל מכניסה 100,000 פועלים כל יום לתוך ישראל. חלקם, עשרות אלפים בכלל לא חוזרים חזרה, אין פיקוח עליהם, הם נשארים פה. מדי פעם אחד מהשבחים האלה עושה גם פיגוע, כמו אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, מטל מנה שלפני כשנה. נכון. שבח רוצץ את גולגלתה. והשבח, אז תופעת האחמשים, הילדים של דור שני של אחמשים ושלישי,
פלוס השבחים. עכשיו, השבחים זה לא רק אלה שנכנסים בראשון ונשארים בלי רשות, אלא הגדר ההפרד היום פרוצה. לגמרי. שרד הביטחון, בראשות גנץ כבר שנתיים שר ביטחון, מזלזל בפרצות האלה. מערכת הביטחון כולה, גם הצבא וגם השבק דרך אגב, זה ביקורת עליהם, שמאפשרים את הדבר הזה כדי לשחרר לחצים לפלסטינאים. ויש לך למעשה עוד 20-30 אלף שבחים שלנים בתוך שטחי ישראל. אז השבחים האלה, שהם סיכון ביטחוני, ודרך אגב גם סיכון בריאותי של קורונה, פלוס האחמשים, שבחים והאחמשים, כפי שכתב לא מזמן במאמר ראש המל"ל לשעבר, הם פלוס הלאומנות והסתה שעוברת בטיקטוק, בפייסבוק, ברשתות, מתדלקים את כל מה שקורה בנגב, מאיימים על מדינת ישראל, הביטחון האישי והלאומי והפנימי של מדינת ישראל, וזה גם, דרך אגב, היה תדלוק הרציני ביותר גם בשומר החומות. בשומר החומות זה היו ערבים מזרח ירושלים, שבחים מהשטחים, הם תדלקו את כל מה שקורה. אז אנחנו רואים בראייה לאומית מה קורה פה, בהתכנס לחוק האזרחות, אנחנו רואים שבמקום שיעשה חוק חזק וטוב, בגלל הממשלה הרעה הזאת שלא מסוגלת להעביר שום חוקים ציוניים, ביטחוניים, לאומיים, אנחנו תקועים בעסק הזה והמצב הולך ומדרדר. וזה לצערנו מה שקרה. אני בכוחותיי הדלים, אחרי שאירון נפל, עשיתי פעילות עם חטיבת הנחל עודד בדואים לגיוס. אנחנו עושים גם אם תרצו, אנחנו עושים כל מיני פעילות בתא הסטודנטים של אוניברסיטת בן גוריון. אנחנו בעד השתלבות של הבדואים, השתלבות והזדהות, לא רק השתלבות. לא רק לקבל את הביטוח לאומי ולקבל את כל המנעמים, אלא להשתלב ולהזדהות עם המדינה. הטופ זה להתגייס לצבא או לשירות אזרחי, או בקיצור, ולהגיד שאני מזדהה. ויש המון בדואים שמזדהים מדינת ישראל, אומרים טוב לנו עם מדינת היהודים. בגלל זה יש לנו פרוספריטי, פריחה כלכלית, יש לנו פריחה תרבותית. אבל כנגד המגמות החיוביות האלה אצל ערביי ישראל ואצל הבדואים, בעיקר בדרום, יש רוחות רעות מאוד שאנחנו בבעיה קשה. וכשאתה מכניס מפלגה כמו רע"מ לממשלה, שהיא אנטי-ציונית, היא תומכת במחבלים, היא תומכת בבדלנות ולאומנות, ואתה נותן לה גם מיליארדים, אתה פשוט מדרדר את המצב. אם המצב לא היה מושלם, היה לכאן ולכאן, אתה מדרדר את המצב. המדינה, דרך אגב, ישראל, לפני כמה וכמה שנים, הקימה את רשות הסדרת הבדואים, היא בונה בתי ספר, בתי גנים, כבישים, בונה את המגרשים, מפתחת יישובים כדי כל הפזורה להכניס. מתוך ה-300 אלף בדואים, יש 100 אלף בפזורה פזורים, ושם יש גם את הלאומנות היותר קשה, ושם יש את הפוליגמיה יותר, כי איפה שהם עברו... חוסר פיקוח. איפה שהם עברו לערים מסודרות, כמו חורה, לקיה, רעת, ויש איזה 11 יישובים, ובונים להם עוד שלושה. קיצור, דיברנו עכשיו קצת על הסוגיה הבדואים, צריך להבדיל בין הבדואים בצפון. כן, אני שם לב שאתה עושה את ההפרדה בין המגזר הערבי למגזר הבדואי. כן, כי זה מנטליות אחרת. בוא נגיד שהמגזר הבדואי בצפון, 100 אלף תושבים, הוא כבר די דומה להתנהלות של של המגזר הערבי הכללי. הבדואים בדרום הם קצת שונים בזה, במנטליות, באורך חיים שלהם, זה עוד 300 אלף, אבל הם, התהליכים שתיארתי כעת מסכנים את הביטחון האישי של ואת הריבונות ואת המשילות של מדינת ישראל בנגב. אנחנו בסכנה שם. עלול להיות מצב שיישובים יהודיים כמו באר שבע, ערד, דימונה, ירוחם, היישובים האלה יהיו עם מבודדים. יהיו עם מבודדים, וכשיהיה פרעות, כמו שקרה גם לפני כשבוע, שבועיים, או כמו שקרה בשומר חומות, תצטרך לארגן שיירות כמו במלחמת העצמאות, כמו השיירות לירושלים. או את המלך, כן. עכשיו, אנשים יגידו, מה, לא, אין סיכוי. אנשים, גם שאמרו שעופו טילים מעזה לכיוון תל אביב, אז אנשים אמרו, אין סיכוי, לא יכול להיות, הם מגזימים. מי שלא מודאג, מי שלא נערך לחמור ביותר, יקבל את זה. מי שמחפש את השקט, מי שמחפש להתחמק מאימות בבעיה, יקבל את הבעיה הגדולה בשבעתיים. זה לגבי חוק האזרחות. אז אני שם לב, אם אני אפתח את זה רגע למגזר הבדואי, כי אני יודע שזה גם חשוב לך וגם אתה מתעסק הרבה בנגב, יש סוג, מעבר לעניין החברתי, כן? יש, מתחיל להיות השתלבות, או יותר נכון, הרבה ארגוני שמאל קיצוני, וגם המגזר הערבי, המנהיגים של המגזר הערבי, מנסים לקחת את הבדואים ולהגיד להם, חבר'ה, אתם לא בדואים, אתם ערבים, אתם פלסטינים, בואו תרימו את דגל אש"ף ותנופפו בו בגדול. ברור, אתם, אם תרצו, הרי אתם עושים עבודת קודש ומתעסקים כל ארגוני שמאל האלה, אנטי-ציוניים, שמלבים את האש עם הערבי ישראל ועם הפלסטינים גם, ויוצרים למעשה מצב של הקו הירוק אין ערך. נכון. ולרשות הפלסטינית היא כל הזמן, היא רק תחנה בדרך ליצור לא שתי מדינות, ליצור מדינה אחת,
ערבית של כל אזרחיה, קודם כל... ופלסטינים, זאת אומרת שתי מדינות... כן, שתי מדינות, אבל לא מדינה, אף אחד מהם לא תהיה מדינה יהודית. והדבר הזה, והם ארגוני שמאל האלה, הם פשוט נזק אדיר, שהם מקבלים גם אימון ממקורות זרים, אתם גם מתעסקים עם זה. נכון, ממשלות זרות, כן. ברור. ובאמת בקטע הזה יש ליקוי מאורות גם של היהודים בישראל עם העמדות שלהם על הציונות, יש ליקוי מאורות של מנהיגים של השמאל בישראל, אבל גם מהימין יש ליקוי מאורות, כי מעדיפים את הבס למשל על נתניהו. זה ליקוי מאורות מטורף של נבחרי ציבור, כאילו עם עמדות ימניות, אבל בשביל שליטה, שלטון, היהודים מתווכחים על דברים שוליים. אני לא אומר שלא חשובים, אבל לעומת הביטחון, לעומת הקיום של המדינה הזאת, הם דברים מאוד שוליים, ומחריבים כל חלקה טובה, מסתכסכים, ומי שמרוויח מזה זה היהודים, והגורמים האנטי-ציוניים, בעם היהודי, וכמובן, בערביי ישראל שבתוכנו, ואנחנו מדרדרים את המצב הזה, ואנחנו באמת, הבית הלאומי, אפשר להגיד, בסכנה ממריבות היהודים, ואני מקווה שהדבר הזה... ייפסק בקרוב, אין אם יקרה משהו מהמשפט של נתניהו, אין יתעשתו האזרחים איך הם מצביעים בכנסת, והנבחרים של הכנסת, ששם כל התהליכים הפוליטיים קורים, יתעשתו ויחזרו להקים קואליציה וממשלה לאומית, ימנית, חזקה, שתעצור את ההידרדרות שאנחנו רואים. זו, אז בהקשר הזה של ממשלת בנט וכל מה שקשור גם לרם, לפני מספר, לא מזמן, מספר שבועות, פרסמתי תחקיר מאוד מאוד גדול בערוץ 13, יחד עם אילה חסון, דרך, במסגרת פורום בוחרים בחיים. תספר לנו ככה בעיקרי דברים, כן? מה היה התחקיר, מה התוצאות של התחקיר, איפה אנחנו עומדים עם זה היום? כן. אז אני אספר, מאז שרון נפל, הכרתי את פורום בוחרים בחיים, שהוקם ב-2015 על ידי דבורה גונן, שבנה נרצח במעיין דני, בן של הדני נפל שם בפיגוע. ובעידוד אם תרצו, בזכות אם תרצו, והשיתוף פעולה אם תרצו, קם הפורום הזה, שהוא בא, זה פורום משפחות שכולות שלא בא לדבר על התנאים הסוציאליים, על לעשות ריפוי והחלמה למשפחות שכולות, שזה בסדר. הוא בא להיאבק בטרור, להגביר את המאבק בטרור. זה הייחודיות של הפורום בוחרים בחיים שלנו. גם שפה אני חייב רגע אפילו לחזק את המשפט שלך, תמיד אני חושב על זה. סטטיסטית, משפחה שנפגעה בטרור כנראה לא תיפגע פעמיים. ובכל זאת, אלו המשפחות שהם מלחמים לא בשביל רק עונש למפגע, ברור. לפעמים אפילו שהוא מת, כן, הוא חוסל, אלא שלא יהיה פיגוע טרור נוסף. ברור. מסב. המטרה היא להפחית את הטרור כדי להציל חיים. בדיוק. אנחנו כבר אכלנו אותה, נפגענו מהטרור, אבל אנחנו פועלים לביטחון הלאומי והביטחון האישי, החיצוני והפנימי של מדינת ישראל. ברור. אנחנו לא אומרים, רגע, טוב, זה כבר קרה לנו ולא זה. יש את הדילמה, נדבר על זה אולי אחר כך, יש את הדילמה בין להמשיך את החיים כרגיל, שזה לא לתת את הטרור לנצח, אבל לקום ולעשות מעשה, ולקום ולפעול. אז הפורום בוחרים בחיים שהצטרפתי אליו לצערי מסוף 2017, שם את המאבק, ויחד איתכם, דרך אגב, אם תרצו, גיבשנו את חבילת הרתעה, נכון. עם 10 נקודות, שאם נקיים את כל הסעיפים האלה, נקיים אותם בצורה רצינית, מעמיקה ומהירה, זה יפחית הטרור בערכה שלי, ואני מכיר, שירתי בשטחים הרבה, אני עדיין משרת במילואים במפקד תוגדת צנחנים, זה יפחית הטרור ב-90%. חד משמעי, זה יפחית הטרור הקשה ב-90%, ולדעתי את הטרור הכללי של אבנים והסתה ודברים כאלה יכול להפחית ב-50%. ואת החבילת הרתעה הזאת אנחנו ננסים לקדם בהצלחה חלקית מאוד, גם בממשלות הקודמות, ובטח ובטח הממשלה הרעה הזאת היא אנטי-ציונית הקיימת היום. ולכן אנחנו כל הזמן פועלים לקדם את הנושא הזה שמדינת ישראל על שלושת הרשויות שלה, כמו שאמרתי בלוויה של רון, מדינת ישראל על שלושת הרשויות שלה, השופטת, המחוקקת והמבצעת, לא עושה מספיק. בין אם זה עצלנות, בין אם זה לחפש את השקט, בין אם זה לא לפרגן רשות אחת לשנייה, כמו שאנחנו רואים רשות שופטת ברשות בגץ, נכון, אנחנו נדבר שמפריעה, עליה. מפריעה כן. לרשויות אחרות, בעיקר במדיניות ביטחון והגירה ודברים כאלה שזה ממש נזק אדיר למדינת ישראל. ולכן אנחנו באמת כל הזמן, אנחנו בפורום שלנו, פועלים. עכשיו, לקחנו את ראינו שלקראת המריבות בשנתיים האחרונות בפוליטיות, שכל הזמן מחפשים מי לקושש קולות, להקים קואליציה, ושרוצים את רעם, לרעם עם מנסור אבס, דוקטור מנסור אבס, שהוא ערפת מספר 2 בעיניי, ובעיני הרבים אחרים גם במערכת הביטחון, פתאום רוצים להישען עליהם, לפני הבחירות כבר, שהיו במרץ האחרון,
מרץ 21, אמרנו, פנינו גם למחנה הלאומי, לא להתחבר לרן, הם תומכי מחבלים. אנחנו פשוט בפעילות שלנו רואים את זה. גם אם תרצו, מכירים את זה ועוד ארגונים. ומיד אחרי הבחירות, שהמנדטים היה מים אצל מי, את נתניהו ואחר כך אצל לפיד, אמרנו לא להקים, אמרנו גם לבנט, גם ללפיד, גם לסער, וגם לנתניהו, אמרנו, אל תקימו את הממשלה. אל תקימו, זה אסון. זה פשוט סוס טרויאני בתוך מדינת ישראל, התקיע שבא לחלוף את המשאבים ולמוטט אותנו מבפנים. האחים המוסלמים. אלה האחים המוסלמים. כן. מי קרא לאבס חמאס? בנט. בנט קרא לאבס חמאס. בנט אמר שהתנועה האחות, רעם זה תנועה האחות של החמאס, והוא הלך והקים איתם, קיבל את כיסא ראש הממשלה בעזרתם, והוא רץ רצת עמוק איתם כבר חצי שנה, הוא רץ איתם בכל מיני תהליכים, עוצרים את כל החקיקה הלאומית, עושים חקיקה לטובת האפליה של המגזר הערבי ועל בנת עבירות שלהם בכל מיני תחומים. נכון. והדבר הזה הוא נזק. אז עשינו תחקיר, הפורום שלנו עשה תחקיר, הזמנו גם את ארגון עד כאן לשתף איתנו פעולה, ועשינו תחקיר על רעם, שגילה שהם מקבלים כספים פסולים מגורמי טרור, העמותות של רעם, והם מעבירים כספים לעזה, למשפחות של אסירים ושהידים. אז אילה חסון, היה לה אומץ, עיתונאי, תקשורתי, ופרסמה את זה. ודרך אגב, אנחנו מוצאים עוד חומרים, שהתרומות הן לא חוקיות, מגורמים טרור, התרומות הולכות לגורמי טרור, ואנחנו נמשיך לעסוק ברעם, אנחנו נעסיק לעסוק גם בנושא שלהם, עם כל הפעילות שלהם, שהעמותות של רעם מקימות חברות עם סחריות כדי לקלוט את כל המיליארדים, ותרנו, זה תהליך שיקרה בחודשים הקרובים. שמקבלים מאיתנו. מתקציב המדינה, 53 מיליארד שקל על 5 שנים, זה 5.3 מיליארד שקל לשנה, זה מטורף. הייתה תוכנית ב-2011 על 15 מיליארד שקל על 10 שנים. כן. אוקיי, צריך לשדרג את המגזר הערבי, שוב, שישתלבו, גם בתקווה שיזדהו, אבל עכשיו שופכים עליהם ערימות של כסף. זה לא פיקוח. ואתה רואה פעילות של רעם שעובדת, לוחצת על הקואליציה הזאת, תופסת אותה בגרון ובעוד מקום, וגורמת לכך שיזרימו להם תקציבים, שילכו למגזר הערבי, ילכו לחברות בת של עמותות של רעם, כדי לקחת כספים, והחברות המסחרות האלה כמובן ייתנו תרומות גדולות יותר לעמותות האלה, שזה עמותת 48, ועמותת אל-אקצה, שהם באים להגיד, מדינת ישראל לא צריכה להתקיים. זה דרך אגב, זה המצע של מפלגת רע"מ. הם אומרים את זה. הם אומרים את זה, זה התקנון הרשום של העמותות האלה, ומקימים איתם ממשלה וקואליציה. פשוט הזוי. אז אנחנו באמת ממשיכים לעסוק בזה, זה עולה לנו בזמן, זה עולה לנו בכסף, אנחנו באמת יצאנו בקמפיין וגייסנו, אנחנו זקוקים לציבור הרחב גם לתרום בפורום שלנו, הקמנו גם עמותה לפני שנתיים, זה מסודר, כדי שנוכל לעשות את, להמשיך להתעסק עם רעם, שהכניסו אותה לתוך הקואליציה, כדי לצעוק ולהגיד לכל העולם, אולי גופי אכיפה, רשם העמותות, הרשות איסור הלבנת הון ומשטרת ישראל, אולי יעשו משהו בעניין, כי הפלג הדרומי שזה רעם, זה בדיוק ההמשך של הפלג הצפוני שיצא מחוץ לחוק. עד לפני שהנזקים קורים, צריך לעצור אותם ולבלום אותם. מסכים איתך. אני רוצה רגע לחזור למישור האישי שלך ולשאול אותך מהניסיון שלך על התהליך של המשפט של הרוצחים של רון. ולמה אני אשאל אותך את זה? כי יש שתי סיבות לזה. אחד, אנחנו יודעים שגורם האכיפה שברובו, זה בסופו של דבר מי שמשית את העונש, הוא לא עובד כמו שצריך. בתים של מחבלים לא נהרסים. מחבלים לא מקבלים את העונשי מקסימום שהם צריכים לקבל, וזה הדבר השני, זה הדבר הראשון. הדבר השני, יש גם מינוי הדין למשפחה, כן? שבסופו של דבר, המשפחה רואה שהמחבל מקבל מימון מממשלות זרות ועורכי דין, ולא עושים את הבית של המחבל, והמחבל צוחק עליהם, והוא מקבל תואר, ועוד 10 שנים או 20 שנה, יכול גם להשתחרר בעסקה כלשהי. זה גם משהו שהוא לא בסדר. מהניסיון שלך, מה התהליך שאתם עברתם בבית המשפט? אני יודע גם שהיה עסקת טיעון, ניסיון עסקת טיעון. כן. אשמח שתספר על זה, ואיך אתה חושב שגם אפשר לתקן את זה? כי אנחנו פה גם בשיחה של זה המצב, מה עושים הלאה כדי לשפר את ה... מערכת בתי המשפט בישראל, מערכת המשפט בישראל, היא מערכת מאוד מאוד מרובת בירוקרטיה. בתהליך המשפט הישראלי שנשאל על המשפט הבריטי, יש המון המון הליכים, מופעים זה נקרא, דיון מעצר, 10 דקות, דיון תקדימי, דיון מקדמי,
דיון קדם הוכחות, הוכחות והחקירות, הוכחות, ואז שלב של התביעה ושל ההגנה. אז כל משפט נמשך שנים עם עשרות מופעים, שזה משאבים אדירים למדינת ישראל שלוקח. אז צריך לייעל, מערכת המשפט צריכה להתייעל. היא צריכה גם לדעת להיות יותר קצרה, לאחד מופעים. אז יש לעשות רפורמה במערכת המשפט, מה שלא עושים כבר הרבה שנים. במערכת המשפט אנחנו יודעים שיש שם מצב שיש נפוטיזם ויש קומבינות, והמערכת הזאת היא חייבת לא להרוס אותה, לא להרוס, לעלות על D9 לתקן אותה, אלא לעלות עם טרקטור לתקן, לא להרוס. נכון, לבנות יסודות. תיקון עומק. אז המשפטים לוקחים שנים, המשפט של הרוצח של רון היה די מהיר, אבל גם שם היה איזה חצי שנה עיכוב, שנה וחצי היה פסק דין, מאסר עולם פלוס 20 שנה, כשהשופטים לא נתנו אבן על התכנונים והסיורים המקדימים, לא קראו לזה ניסיון רצח, אלא קשירת קשר. העונש בקשירת קשר נמוך מאוד לעומת העונש של ניסיון רצח. והפרקליטות הראתה פה נחישות, בגלל שאנחנו במשפחה הולכים לכל המופעים. אין מופע אחד שלא הולכים. היינו במשפט של הראשון באיזה 30 מופעים, ואנחנו במשפט של השני כבר, אנחנו באמצע עם 30 מופעים נוספים. אנחנו על הקו לבית המשפט בבאר שבע הרבה. כן. איך אגב, 80% מהתיקים והדיונים בחל המשפט בבאר שבע זה בדואים שם. בתחבורה, בבית משפט השלום, בשבחיות, ברצחים, בזה. תראה לאן, איך כמה משאבים גוזל לנו המגזר הזה, או הצדדים הרעים שבו, אלה שהם רעים במגזר הבדואי, כמה אנרגיות הם שואבים למדינה הזו. אז אנחנו שם, אז הייתה נחישות של הפרקליטות להגיש ערעור לעליון, אנחנו מקים לתשובה של העליון, שזה לא רק שירת קשר לניסיון רצח. זה לא ישנה הרבה, כי הוא קיבל מאסר עולם, אבל זה חשוב הצהרתית. נכון. אחד, שניים, וזה חשוב שזה ייתן, ישלח איזה מסר לשופטים של המישה של האח שסייע ברצח. היה לאותו חלד הרוצח, היה אח, שלא סייע צמוד בדקירה של רון בערד, אבל הוא היה בסיורים המקדימים, והוא עזר להסתיר את הנשק שנחטף מרון, ושמה הנחישות צריכה להיות הרבה יותר גדולה. ופה אני רואה שיש בעיה עם החקירה, הייתה בעיה עם מדובבים בתוך החקירה, שבגלל זה הפרקליטות, הנחישות שלה פוחתת, היא רוצה לעשות הסדר טיעון של משהו סביבות 5 שנים, זאת אומרת בעוד 10 חודשים, הסייען, האיש המסוכן הזה שסייע, שהאימא שלו היא לא פלסטינית, אבל הוא התחבר לקטע הזה, הוא יכול להיות לצאת לחופשי, ולהיות סכנה לאומנית, מעבר לסכנה שיש לבדואים שעוסקים בפשיעה. ואנחנו מתנגדים להסדר טיעון הזה, ואני מבקש מהפרקליטות, דורש מהפרקליטות, אנחנו מחכים לפגישה נוספת עם פרקליט המדינה החדש, אייסמן, כדי להגיד, חד משמיע, אנחנו נגד עסקת טיעון, תעבירו את נטל העניין לבית המשפט שהוא יחליט. עלול בית המשפט הזה לתת רק 3 שנים, אז הוא בכלל כאילו יקבל אפילו פיצוי על ישיבה עודפת בכלא. מה אתה אומר? עלול להיות, ואנחנו מקווים שהשופטים יבינו שהם באים לשרת את אזרחי מדינת ישראל, כי השופטים לפעמים חיים בתוך בועה שלהם משפטית, פלוס פרשנות שלהם, הרבה חוקים, הרבה שופטים בבג"ץ בחוץ, שמים פרשנויות שנוגעות לחוק האדם וחוק יסוד האדם וחירותו, אקטיביזם השיפוטי של אהרן ברק, עושים פרשנויות מקלות, ובמה שקשור למשפטי טרור, משפטים שבייחוד של מחבלים, בין אם זה פלסטינים, בין אם זה מחבלים ישראלים, אתם צריכים להיות מאוד תקיפים להניש כדי שזה ירתיע. אין מונח משפטי כזה שנקרא הרתעה. כששופט, הוא צריך להבין מה המטרה של המשפט, והענישה צריכה לתת, המטרת המשך, המטרה המסביב היא להרתיע. אבל קובעים לפי החוק, בדרך כלל מקילים על מה שקובע החוק, ואתה מוצא את עצמך עם פסיקות מאוד מאוד חלשות. ושוב, יש בעיה שנותנים לסנגורים, והרבה פעמים יש גם, מדינת ישראל מעמידה סנגורים ציבוריים, מהכסף שלך ושלי, של אזרחי המדינה, מעמידים סנגורים ציבוריים למחבלים שלא באים עם ייצוג, מחבלים ישראלים או מחבלים פלסטינאים. והתופעה הזאת גם כן, דיברנו על זה עם שר המשפטים הקודם, אמיר אוחנה. לצערנו, אי אפשר לתקן הרבה מאוד רעות חולות בהתנהלות של המערכת השופטת, שזה מהרכב השופטים בבגץ או דמותם ועד איך מתנהלים המשפטים וכל מיני רפורמות שצריך לעשות ליעילות, לא קוראים, והמצב הזה הוא לא טוב. אז הניסיון שלנו, סך הכל, גם הפרקליטות שפועלת וגם השופטים, חשובה, מערכת שופטת חשובה למדינת ישראל, ויש אנשים
טובים. יש אולי קומבינטורים גם, כמו בכל ארגון, בכל רשות במדינת ישראל, אבל בסך הכל, אנחנו, חשוב שהיא רשות שופטת, רק שתהיה יותר חזקה, תעשה את האכיפה, לא אכיפה בררנית קודם כל, לא אכיפה איפה שקל, אם יש מרפסת שבבונה יהודי, תוך שבוע עושים לו וכונסים אותו, אבל בונים מתחם של 4 דונם, שבפזורה הבדואית לא מתעסקים נכון, איתו. נכון, מכשירים את זה, מעבירים... או מקבלים את זה בסלחנות, השופטים. עד שהמשטרה ויחידות האכיפה של משרד הפנים ומשרד האוצר, הם מוציאים צווי הריסה לבתים, השופטים באים ומקילים, נותנים לו עוד 10 שנים, עוד כמה שנים, תגור, לאט לאט. הרי מה קרה למשל עם האכיפה? בתי המשפט, בגץ אמר, אל תעשו בתים, לפני 10 שנים, אל תעשו בתים, עד שאתה לא מציע לו אפשרות איפה לקבל מגרש בחינם, או לקנות ב10,000 שקל. שזה מגוחך. ברור שזה מגוחך. ואז, מערכת ההתערבות הזאת של מערכת השופטת, פוגעת ברשות המבצעת שכבר כן לא עצלנית, וכבר כן נחושה להתעמת, ולא מחפשת את השקט, עד אז כבר הרשות השופטת מסרסת נכון, את הרשות נכון. המבצעת, את האכיפה. המצב עכשיו על הפנים, היה לא טוב לפני כן, אבל עכשיו הוא על הפנים, ואם ההסדרה של הבדואים בדרום, יחד עם האכיפה, הייתה אמורה לכנס אותה מהפזורה לתוך לעשות סדר עם האדמות של המדינה, ולשדרג את הבדואים שם, ולגרום להם להשתלבות והזדהות עם המדינה, מה שקרה עם רעם עכשיו, הלכנו אחורה כמה שנים, והידרדר המצב בכמה שנים, וזה דברים שאתה, במגזר הערבי, הרבה פעמים הפסיכולוגיה והרוח הגבית שמקבלים מאיזה ביצוע, גורם להם כמובן לחשוב שהם יכולים להשתלט על המדינה, לעשות מה שהם רוצים, להתחבר לנרטיב הפלסטיני, ליצור מצב ש... מצב שנוצר לנו שהחמאס חדר לנו לתוך מדינת ישראל עמוק עמוק עמוק, גם עם התנועה האסלאמית, לתוך המוסדות שלטון, גם למוסדות שלטון שלנו חדר דרך, וגם לכנסת הוא חודר, אבל הוא חודר להמוני ערבי ישראל, הם מזדהים עם החמאס, הם מזדהים עם מאבק העם הפלסטיני. ראינו בפרעות האחרונות בלוד תושבים לכאורה ישראלים תולדות זהות כחולות אומרים לך כן, ואגב בסוף פגע שם טיל והרג על ההירחמו, משפחה בדואית, כן? הם אומרים, זה בסדר, למען, להרוג את היהודים צריך גם להרג אצלנו, זה בסדר. זאת אומרת, הידרדר המצב של מה שקרה שהכניסו את רעם לתוך הקואליציה הזאת. הראינו חולשה. הראינו חולשה וטיפשות וליקוי מאורות של מנהיגים, דיברנו על זה מקודם. נכון. אגב, אפרופו רעם, בסופו של דבר, יש לך פה, הדבר, יש נחמה ויש לא נחמה. לא נחמה שאתה מכשיר פה, שרץ שבכל העולם הוא לא מוכשר, כן? התנועה האסלאמית במצרים, מחוץ לחוק, צוחקים על ישראל, איך הכנסתם את התנועה האסלאמית, את האחים המוסלמים לתוך הממשלה שלכם. אבל מצד שני, עצם זה שיש פה מחנה שלם, שהוא לא מקבל, לא קיבל את ההכרה באותו גוף, זה אומר שיש פה חצי נחמה שהמצב הוא לא עבוד עד הסוף. זאת אומרת... לא עבוד, אם נפיל את הממשלה הזאת בהקדם, וסוף סוף העם היהודי יבחר ממשלה, והמנהיגים, והנבחרי ציבור, יבינו שהמריבות הקטנוניות, המריבות על הוא עשה ככה, הוא לא נתן לי ככה, הוא לא כיבד אותי, לא קיבלתי תפקידים. הפסיקו עם הדבר הזה והתעלו מעל עצמם. זה עבדו לטובת עם ישראל. זה פשוט נורא לראות את מה שקורה. מי שמכיר את ההיסטוריה המודרנית של העם היהודי ושל עם ישראל, של מדינת ישראל, צריך להבין עד כמה המריבות האלה בשנתיים האחרונות, והמעשים שעשו על ידי גופי אכיפה במדינת ישראל נגד נתניהו, ש... אני, דעתי האישית היא שכל ההליך המשפטי הזה היה עקום, כל החקירות היו עקומות, כל הכתב אישום עקום, והכי הרבה יוכלו להתעלות באיזה משהו שהוא קיבל, איזה שמפניה או איזה משהו שהוא קיבל, וזה לא ראוי היה לעשות. מה שאתה נותן, עושה נזיפה בעובד שלך בארגון, פה אולי בגלל זה יצליחו לעשות איזו הרשעה קטנה, כי השופטים לא בטוח שרצו לזכות זיכוי מוחלט, כי אז מראה מה היועמ"ש עשה, מה פרקליטות המדינה עשתה, מה יחידות החקירה הגבוהות במשטרה עשו, דברים גרועים מאוד, אנרגיות שלמות ללכת על ראש ממשלה, מאות מיליוני שקלים, מאות חוקרים, במקום להתעסק עם הפשיעה, להתעסק עם הדברים החשובים, בוזבזו פה שנים יקרות, משאבים יקרים, והגענו למצב גרוע מאוד, גרוע מאוד. אני מקווה שארגונים כמו אם תרצו, ארגונים ציוניים, העם ישראל שבכל אופן יש פה... עם נפלא, ציוני, בכל אופן וברובו. אני מקווה שימנע את ההידרדרות ונחזור לצמוח מחדש. נכון. קטע ציוני. נכון. תשמע, בסוף זה בידינו,
גם הארגונים החוץ פרלמנטריים וגם מפלגות ציוניות צריכות לעבוד ולהראות, זה השעה לעשות מעשים. נכון. לקראת סיום, אני אשמח שתספר לנו לצופים שלנו קצת על רון. מה הוא היה, איך הוא היה. אני יודע שהוא היה בן אדם מיוחד מהסיפורים שלכם, אבל גם שהצופים ידעו, וגם לשמוע איך אתם מנציחים אותו. רון היה בן זקונים, הבאנו אותו 7 שנים אחרי הבת השלישית. זאת אומרת, הוא היה הפרש בינו לבין האחות הגדולה, סך הכל הם היו 4 ילדים יש לי, כולל רון, אז הוא היה 14 שנים מאחותו הגדולה, ובגיל 38 אשתי ואני החלטנו, אמרנו יאללה, שיהיה מספר זוגי במשפחה, לא רק 3 ילדים, עוד אחד. ורון בא לעולם ב-1998, גדל בירושלים, אנחנו משפחה ירושלמית שורשית ותיקה. בשנת 2013 עברנו לגור בתל אביב, שתירתה לגור ליד הים, ורון את התיכון כבר עשה שם בזה. רון היה ילד מאוד בוגר, מאוד שקט ובוגר, ובאמת היה אהב מחשבים מאוד, פיתח אפליקציה בתיכון, נכון. ואפילו בשנה הראשונה שלו בצבא עד שהוא נפל. ובאמת היה, הביא שמחה לכולם, כולם אהבו אותו, יש הרבה חברים שלו שמספרים בתיכון, איך שהוא עזר להם, לא ידענו על זה אפילו, עזר להם, דחף אותם, דרבן אותם במצוקות שלהם. היה ילד נהדר, באמת נהננו ממנו. ומאז שרון נפל בפיגוע בערד, הוא היה שנה שירת בנחל, בחטיבת הנחל. אני והאח הגדול היינו בצנחנים, הוא הגיע לנחל. ומאז שהוא נפל אנחנו עוסקים בהנצחות משולבות עם תרומות, כי סתם לשים אבנים זה נחמד, בסדר, אבל תמיד משהו שמשולב, אז גם עם תנועת אם תרצו, נכון. גם עם השומר החדש שיש חבל, שם רון, וגם מתקן כושר בבית ספר של השומר החדש, ויש ציוד רפואי על שם רון, ורחפן טרמי אפילו לשומר החדש על שם רון, ובתי כנסת, בתי ספר, זאת אומרת, גם גיאוגרפית עשינו כל מיני מקומות, בכל מיני מקומות, אבל בעיקר באזור ערד, עשינו דברים, וגם נושאית, כמו בתי ספר, חינוך, בתי ספר, בתי כנסת, ארגונים ציוניים שתורמים, מחזקים את העם היהודי, כמו אם תרצו, וגם עוד כל מיני ארגונים אחרים. כמובן, גם בפורום בוחרים בחיים, אני תומך ועוזר בזמן, וגם אם צריך גם בכסף. ואנחנו רוצים ככה שרון יהיה מוכר, השם של רון יתחבר עם ציונות, עם פטריוטיות, עם אהבת העם והמדינה. והמסר הוא בכלל, המסר גם שאני תמיד מנסה להגיד, זה מצד אחד להמשיך את החיים כרגיל, כי באתי חברים בצנחנים במלחמת לבנון הראשונה, כשהייתי ממם בצנחנים, ותמיד אנחנו הולכים עד היום להזכרות, גם כשהייתי ממפה אחר כך ואיבדתי חייל בנבטיה בלבנון. המסר הוא שהם לא רוצים שנפסיק את החיים, מי שנפל, הם רוצים שהמשפחה, השכונה, המדינה, תמשיך את החיים כרגיל. אבל בד בבד עם המשך החיים כרגיל, זה לא להיות בת יענה ולא לעשות כלום, אלא להילחם ברוע, ברוע של הטרור, ברוע של אויבים, טרור מתוך המדינה, טרור מהשטחים הפלסטיניים, או השטחים שהפלסטינים נמצאים בהם, או אויבים מבחוץ, אנחנו צריכים להילחם בהם, כדי שוב להציל חיים ולמנוע את הפגיעות הבאות, וגם כדי צדק, גם צדק ולהניש. וזה באמת כל מה שאנחנו, באמת אני והמשפחה שלי, וגם פורום בוחרים בחיים, זה מה שאנחנו מתמקדים וזה מה שאנחנו עושים. ואני מקווה ששוב, הרשויות המדינה יתעשתו על עצמן וינהגו בדרך דומה, והמצב במדינה ישתפר הרבה יותר, מדינת ישראל תתחזק, כי אנחנו נמצאים באזור גם של לוחות זמנים היסטוריים, וגם באזור גיאוגרפי מאוד מאוד אלים ומסוכן, ואם לא נהיה חזקים ולא נהיה מאוחדים, זה לא אחדות אומר דרך אגב, אבל לא נהיה מאוחדים, אנחנו ניפול. נהיה מאוחדים, נפרח, נצליח. בועז, תודה רבה, היה מעניין מאוד, ושנשמע רק בשורות טובות. תודה רבה לכם, תתחדשו על האולפן.